שלום, אנחנו בערוץ טוב, ניתן לצפות בנו באתר שלנו, בפייסבוק, ביוטיוב, להיכנס לקבוצת הוואטסאפ השקטה ולטוויטר. נמצא איתנו היום אבי גרינצג, פרשן פוליטי, יועץ אסטרטגי. אנחנו מדברים על הסערה שלא עוזבת אותנו, החרם על אנג'ל. אני רוצה לשאול שאלה. כן. אני רק רציתי לתקן לשונית, כי כולם משתמשים במילה חרם. אבל אני לא חושב שזה חרם, כי חרם זה דבר שמגיע מלמעלה, זה איזה משהו ממוסד, איזו הנחיה, איזה, את יודעת, שמובילים משהו. פה זה לא היה חרם, זה משהו שהתפתח מלמטה, אנשים פשוט ראו את הפגיעה בראש הישיבה, במרן ראש הישיבה הרב אדלשטיין, והצטרפו לזה בעצמם, לא היה איזה הוראה ממוסדת, איזה מכתב רבנים או איזה הנחיה לא לקנות אנג'ל. זה פשוט, אחד ועוד אחד, את יודעת, אנשים פשוט, מעצמם לא קנו, ואת רואה בכל הרשתות באזורים החרדיים, גם ביום שישי, גם היום, המדפים של אנג'ל כאילו לא לגעו בהם, כמו חדשים, ממש. בוא נגיד כמה מילים על מרן, הגאון, הרב, גרשון אדלשטיין. אני חושבת שיש ציבור שלא יודע, אולי לנו זה מאוד ברור, אבל יכול להיות שיש חלקים בעם שלא מבינים את גודל האדם. אתה יכול בבקשה? אז אני אסביר, את יודעת, אוהבים לדבר תמיד על עידן המרנים, אז הוא המרן האחרון שנשאר מהעידן הזה, באמת, האדם היחיד בסדר גודל, אנחנו מדברים על יהודי בן 100, שמרביץ תורה בפונוביז' לבד, הוא מלמד כבר קרוב ל-80 שנה, אוקיי? באמת אדם שהעמיד עשרות אלפי תלמידים, יש לו תלמידים של תלמידים של תלמידים כבר, והוא כל חייו רק חסד ותורה וחסד ותורה, ואיש צנוע ועדין, באמת, הוא עצמו, אם הוא היה יודע שנלחמים על כבודו, היה מתחלחל. באו הרי לדבר איתו, רצו להכניס ליתד נאמן, לעיתון שבעצם שייך לדגל התורה, שזו התנועה שבראשותו, רצו להכניס גם איזה כתבה על זה, הוא אמר בשום אופן, הוא אמר, תשימו רק ריבוע קטן שלא מתייחסים בכלל לאירוע אתמול, וזהו, לא הסכים לשים יותר מזה כלום, שום דבר. אבל את יודעת, אצלנו יש כלל, שמלך שמאכל על כבודו, אין כבודו מחול, וגם על רב שמאכל על כבודו, יש על זה מחלוקת בגמרא, אז אנחנו לא מוכלים על כבודו. אז צריך להסביר שאין פה, הרצון הוא באמת מתוך משהו מאוד רגשי. זה מאוד נגע ללב של מאמינים, של אנשים שפגעו בכבוד רבם, ואנחנו רואים לאט לאט ציבור דתי-לאומי שמצטרף, מסורתי, אני רואה גם חילונים במחנה הלאומי. כן, אני אגיד לך, אני חושב שיש פה חלוקה, זאת אומרת, יש באמת את הציבור החרדי והחרדלי וגם חלק מהדתי-לאומי שמצטרף, התחיל עם הסיפור הזה בגלל כבוד התורה. וראיתי פסיקה ביום שישי של הגאון רבי שמואל אליהו, רבה של צפת. נכון. שכותב, הוא אומר גם, משום כבוד התורה, אני לא יכול לקנות אנג'ל, זה דברים, אתה רואה ש... את יודעת מה נהנתי? כי אתה רואה יהודי תורני מדבר על זה, כשהרב שמואל אליהו מדבר על זה, זה לא כמו שאנחנו העיתונאים מדברים, אתה רואה שמציק לו באמת, פגעו פה בכבוד התורה, זה... זה בלתי נסבל מבחינתו. זה מאוד נוגע ללב, באמת. אני נפעמתי לראות את הפשטות של המקום שאומר, אני מגן על כבוד הרב, וגם אנשים שהם לא רבנים, וגם אנשים שהם אפילו לא תורניים ולא אמוניים, וכמעט חילוניים, לא יודעת להגדיר רמות של חילוניות, אבל מדהים. ואז בא גם רבה של חולון, הגאון רבי אברהם יוסף, שגם, את יודעת, זה לא הקהל הטבעי של הליטאים נקרא, לציבור הליטאי. ובעיתון המודיע, שזה העיתון החסידי, וכותב בעמוד ראשון שיש מאבק. זאת אומרת, באמת קרה פה משהו כלל חרדי ויותר מזה. וראיתי גם הרבה שהצטרפו לזה ברשתות, מציבור הימין כולו, ואני חושב שראיתי שני נימוקים בעיקר אצל הרבה אנשים בסיפור הזה. אחד, יש נימוק שמאוד, הרבה אנשים מרגישים שרודפים פה את החרדים כבר יותר מדי, שזה נמאס כבר. והרבה אנשים באמת מזדהים הציבור החרדי, זה כיף לראות את זה, שגוש הימין יפנים שהוא צריך להיות מלוכד, ואת רואה שכשיש מאבק של החרדים, אז החרדים לא לבד בתמונה. אז גם הציבור הימני כולו מרגיש את עצמו חלק מהדבר הזה, וגם עוד, בואי, הרבה אנשים גם ככה כועסים על בר לב, הרבה אנשי ימין שאומרים, אוקיי, זה אותו בר לב שבשנה האחרונה היה פה השר לביטחון פנים, ולא צריך להזכיר לך איך הוא תפקד, כן? בלי להיכנס, להזכיר כעת את כל הפשלות שהיו לו בשנה ומשהו האחרונות. והוא בא, והוא הולך למכור מוצר, ואז הוא על הדרך הולך ומפגין נגד מנהיג רוחני. איזה טעם יש לזה, איזה התנהגות זאת. את יודעת מה? הצביעות הגדולה... גם הרבה עסקית. אני מזכיר, אני רוצה רגע... כן. כן, זאת שלי בסדר. אני רוצה לומר, הרב אדלשטיין, אתה דיברת על הצניעות ועל הבקשה שלא לעשות רעש, גם בעניין הפוליטי, לא שמענו התבטאויות. הרב עוסק בתורה, בלימוד, בדברים שלו,
להבדיל מאותו זקן שאיך הימין מעז להפגין בין 86, מסכן וגלמוד, שמפריעים למנוחתו, ויש לומר שהוא עדיין מתבטא בחריפות, כוחו במותניו, לחלוטין מעורב, נוקט עמדות מאוד פשוטות. כן, צריך לומר שהרב אדלשטיין, הרב אדלשטיין מקבל את ההכרעות כמובן, את יודעת, מגיעים אליו חברי הכנסת של דגל התורה, של ש"ס, גם כן, של אגודת ישראל, גם עולים אליו מדי פעם. אין ספק, אבל לא שמענו מעורבות. אבל הם מגיעים לקבל ממנו הכרעה תורנית, הם לא מגיעים כדי להפוך אותו לפוליטיקאי, בסדר? לא זה הנושא. הם באים לשאול את דעתו, דעת תורה, מה צריך לעשות במצבים מסוימים. ואצל אהרן ברק, את רואה את המעורבות הפוליטית שלו, את יודעת, את זוכרת את הרעיונות שלו, שהוא מוכן לעמוד מול פיתת יורים, ואת כל מה שמתפרסם, אם זה מסע ומתן על תיקי נתניהו, ואם זה על בית הנשיא, כל דבר הוא מעורב, ויש לו מילה ויש לו דעה, והוא קשור, והכל צריך לקבל את האישור של האדמור אהרן ברק, אז כן, אז הצביעות די נוטפת, אבל אני אגיד לך בכנות, אני חושב שמותר להפגין, מותר להפגין גם כאן וגם כאן, אנחנו באמת במדינה דמוקרטית, חופש הפגנה, הכל בסדר. אבל בדיוק כמו שלא הייתי יכול לבוא בטענות לנכד של אהרן ברק, הייתי יכול לבוא ולהגיד לו, תקשיב, למה אתה לא קונה מוצר שמוכר אחד המפגינים מול הבית של סבא שלך? לא הייתי בא אליו בטענות, זה די הגיוני שאם מישהו מפגין מול הבית של סבא שלו, הוא פחות יתחבר לעניין וכנראה לא יקנה ממנו מוצרים. אז ככה ציבור החרדי שמרגיש שהרב אדלשטיין זה באמת כמו הסבא שלו, לא ילך ויקנה מוצרים ממי שהלך ויפגין מול הבית שלו, זה לא כל כך מסובך. לכן אני אומר, לא צריך להגיע למילה חרם, זה את יודעת, מתמטיקה אנושית פשוטה. כותבים לאנשי שמאל ואומרים, איך אתם מעזים בכלל? אתם צעקתם כל כך על נטלי דדון שגורשה אז מבית הקפה, ואתם עכשיו, אז בוא תסביר את ההבדל בבקשה, כי לי ברור מאוד שיש הבדל עצום. אני בכלל מצליח להבין את הדמיון. עם מתן שירות על פי השקפה, לבין בחירה לא לצרוך משהו. אני לא רואה איפה בכלל... קודם כל, ההבדל היסודי הוא החוק. ההבדל היסודי הוא החוק במדינת ישראל. החוק במדינת ישראל אוסר על אפליה במתן שירות בבית קפה, כתוב מפורש, על בסיס דעות, זאת אומרת, זו עילה פלילית לחקירה, והחוק במדינת ישראל, ברוך השם, עדיין לא מחייב בן אדם לקנות חלה מסוימת, רק בגלל שיש איזו סיבה ציבורית. עכשיו, אני כבר לא מדבר על אלה שניסו לעשות השוואות, ראיתי קמפיין ברשתות, שזה ה-BDS, צריך להזכיר להם אולי ש-BDS זה חרם על כלכלת ישראל, אבל פה אף אחד לא הולך לקנות כעת חלות בניו זילנד, כן? אנחנו קונים, נקנה מיצרנים ישראלים אחרים, יש ברוך השם, אם זה ברמן או דודוביץ' או הרבה מאוד מאפיות איכותיות, ברוך השם, יש בשוק. אז זה לגבי זה, אבל יש פה עוד נקודה, גם אני באמת מתפלא על התנהלות העסקית שלהם, את יודעת מה? על ברלב אין לי הרבה שאלות, בואי נגיד את האמת, הוא הראה בשנה וחצי האחרונות שהוא לא כל כך קשיר בהרבה מובנים, אבל החברה, הנהלת האנג'ל, אוקיי, עברו כבר שלושה, אנחנו יותר משלושה ימים מאז שהתחיל הבלגן הזה, לא שמענו מהם מילה על הדבר הזה, ואני אומר לך מידיעה, הציבור החרדי הוא ציבור שסלחן מאוד, אם אנג'ל הייתה באה מיד באותו בוקר, והייתה אומרת, תקשיבו, היה כאן איזה יבנה, הוא הפגין כאדם פרטי, אנחנו נבהיר לו, נחדד נהלים, את יודעת כל מיני, אפילו אמירות בסיסיות כאלה של נימוס, זה היה מספיק בשביל להרגיע את הסיפור, אבל לא, הם היו צריכים, הם כאילו בתלמים, מגבים אותו, ככה התחושה בציבור, והתחושה בציבור החרדי שלא סופרים אותם, ושהם פה, מנהלים פה איזה, אני לא יודע, אולי מסע של חנופה לאחים לנשק או למישהו, ולזה מצטרף גם איזשהו פוסט שכתב נכד של המייסד אנג'ל, אחיין של המנכ"ל. שם מאוד אגב, צריך לומר. אני לא רוצה לחזור, באמת, אני אוקיי, לא חושב שהצופים שלנו צריכים לשמוע את הציטוטים המבחילים שיש שם, אבל קשה מאוד, מילים קשות מאוד. גסים וקשים, טקסטים שבלתי נסבלים לאוזן נורמלית. אני לא יודע אם יש להם לאנג'ל מנהל משברים לאירוע הזה, אבל אם יש להם, לדעתי, אם הוא קרא את הפוסט הזה, הוא מרת את שערותיו, באמת. אני חושבת שגם מאוחר לומר, כן דיווחו למשקיעים, לא דיווחו למשקיעים, מה קורה עם המניה, מכיוון שכולם כבר מודעים למשבר, אין פה עניין של משהו של הנהלה יכולה להסתיר. אגב, הם צריכים לדבר. לא משנה, הם חברה ציבורית, הם היו צריכים, לדעתי, כבר היום, ואם הם לא עשו את זה, הם צריכים לעשות את זה בימים הקרובים, לתת איזשהו דיווח. אתם מאבדים סקטור צרכני, אתם רואים גל אדיר של חזרות סחורה. משהו, הם יהיו חייבים לדעתי לתת איזה דין וחשבון, אבל לא אני זה שתפקידי לאכוף אותם במקרה הזה, יש את הרשות לניירות ערך, זו תפקידה. אבי גרינצג, יועץ פוליטי, תודה רבה על הדברים. תודה לכם. נמשיך לעקוב אחרי האוכלוסייה החרדית ובכלל בעזרתך, תודה רבה. מוזמנים לעשות מנוי ליוטיוב, להיכנס לוואטסאפ, לטוויטר, תודה רבה ולהתראות.